פרק מ"ה. ובהפילכם את הארץ בנחלה, תרימו תרומה לאדוני קודש מן הארץ, אורך 25,000 אורך, ורוחב 10,000, קודש הוא וכל גבולה סביב. יהיה מזה אל הקודש 500 ב-500 מרובע סביב, ו-50 אמה מגרש לו סביב. ומן המידה הזאת תמוד אורך 25,000 ורוחב 10,000, ובו יהיה המקדש קודש קודשים. קודש מן הארץ הוא, לכהנים משרתי המקדש יהיה, הקרבים לשרת את אדוני, והיה להם מקום לבתים ומקדש למקדש. ו-25,000 אורך, ו-10,000 רוחב, והיה ללוויים משרתי הבית להם לאחוזה, 20 לשכות, ואחוזת העיר תיתנו 5,000 רוחב, ואורך 25,000 לעומת תרומת הקודש לכל בית ישראל יהיה. ולנשיא מזה ומזה לתרומת הקודש ולאחוזת העיר אל פני תרומת הקודש ואל פני אחוזת העיר מפאת ים ימה ומפאת קדמה קדימה, ואורך לעומות אחד החלקים מגבול ים אל גבול קדימה. לארץ יהיה לו לאחוזה בישראל, ולא יונו עוד נשיאי את עמי, והארץ ייתנו לבית ישראל לשבטיהם. כה אמר אדוני אלוהים, רב לכם נשיאי ישראל, חמס ושוד הסירו, ומשפט וצדקה עשו, הרימו גירושותיכם מעל עמי, נאום אדוני אלוהים. מאזני צדק ואפת צדק, ובצדק יהי לכם. האפה והבת תוכן אחד יהיה, לשאת מעשר החומר הבת ועשירית החומר האפה, אל החומר יהיה מתכונתו. והשקל 20 גרה, 20 שקלים, 25 שקלים, 10.5 שקל המנה יהיה לכם. זאת התרומה אשר תרימו, שישית האפה מחומר החיטים, ושישיתם האפה מחומר השעורים, וחוק השמן, הבת השמן, מעשר הבת מן הקור, 10 הבתים חומר, כי 10 הבתים חומר. ושא אחד מן הצאן, מן המאתיים, ממשקי ישראל, למנחה ולעולה ולשלמים, לכפר עליהם, נאום אדוני אלוהים. כל העם הארץ יהיו אל התרומה הזאת, לנשיא בישראל. ועל הנשיא יהיה העולות והמנחה והנסך בחגים ובחודשים, ובשבתות בכל מועדי בית ישראל, הוא יעשה את החטאת ואת המנחה ואת העולה ואת השלמים לכפר בעד בית ישראל. כה אמר אדוני אלוהים, בראשון באחד לחודש תיקח פר בן בקר תמים וחיטת את המקדש, ולקח הכהן מדם החטאת ונתן אל מזוזת הבית ואל 4 פינות העזרה למזבח ועל מזוזת שער החצר הפנימית. וכן תעשה ב7 בחודש מאיש שוגה ומפתי, וכיפרתם את הבית. בראשון ב-14 יום לחודש יהיה לכם הפסח, חג שבועות ימים, מצות יאכל. ועשה הנשיא ביום ההוא בעדו ובעד כל עם הארץ פר חטאת. ושבעת ימי החג
יעשה עולה לאדוני שבעת פרים ושבעת אלים תמימים ליום שבעת הימים, וחטאת שעיר עזים ליום, ומנחה איפה לפר, ואיפה לאיל יעשה, ושמן הין לאיפה. בשביעי בחמישה עשר יום לחודש, בחג יעשה, כאלה שבעת הימים, כחטאת, כעולה, וכמנחה, וכשמן.